אני רוצה להתייחס לעניין שקשור לסדר הבוקר. יש מושג שהגמרא מזכירה אותו פעמיים, גם במסכת בבא קמא בדף צדיק ב' וגם במסכת בבא מציע בדף ק"ז, הנושא של פת שחרית בבוקר, שצריך לאכול פת בבוקר. אני רוצה להתייחס מהבחינה ההלכתית לכמה צדדים, איך עושים את זה, מתי עושים את זה, עד כמה עושים את זה, עד כמה זה חובה, מה זה מונע, גם מבחינת הפשט וגם מבחינת החסידות. אדמו"ר הזקן בסימן קנ"ה בסעיף א', קודם שילך לבית המדרש יכול לאכול פת שחרית, אם רגיל הוא, וטוב שירגיל בו. כי פי ג' מיני חולאים כמניין מחלה תלויים במרה, וכולם פת במלח וכיתון של מים שחרית מבטלתן, ומצווה להנהיג עצמו בהנהגה טובה לשמור בריאותו כדי שיהיה בריא וחזק לעבודת בוראו. אני לא הסברתי למה בחרתי את השיעור בזמן הזה, מפני שקראנו בפרשת השבוע, כל המחלה אשר ששמתי במצרים לא אשים עליך. אז פה אדמו"ר הזקן לומד מהעניין הזה, על פי הגמרא, שיש פי ג' מחלות פוטנציאליות, ועל ידי שהאדם אוכל פת שחרית בבוקר, הוא מונע מעצמו את הפי ג' מחלות, הוא גם כן רומז שהמחלות האלה שייכים למרה דווקא, מרה באדם, היא משליחה כל מיני מחלות, אחת מהן זה מחלת הצהבת, וצהבת יש לה הרבה, יש מה שאנחנו מכירים כצהבת, אבל יש הרבה מעבר למה שאנחנו מכירים, והלשון של אדמו"ר הזקן, שזה טוב וזה מצווה, הוא לא אומר שזה חובה. זאת אומרת, אף אחד לא יתבע אותך על עבירה אם לא אכלת פת שחרית. אבל זו עצה טובה, עצה חשובה, זה דבר מומלץ ביותר, עד כדי כך שהשולחן ערוך מצא לנכון להזכיר אותו. עכשיו רק מילה אחת, אדמו"ר הזקן הזכיר פת שחרית, הוא הזכיר גם כן כיתון של מים. הנושא הזה של כיתון של מים לא מוסכם על כולם. בגמרא רש"י כותב כיתון של מים רק למי שאין לו יין, היין עדיף. המהרש"ל למד בגמרא שכיתון של מים בדווקא. מדברי אדמו"ר הזקן אנחנו לומדים שהוא הבין שצריך דווקא כיתון של מים. איזה כיתון? כיתון כלי, שכמו כוס שתייה, כן. עכשיו, הנושא הזה של של השתייה של היין, אנחנו יודעים שיין הרבה גורם לבלבול של המוח. הרב צמח צדק באור התורה על סידור התפילה כותב שאם אתה לוקח מעט יין זה משמח ומחבר את השכל עם המידות. בסדר? אז כשאדמו"ר הזקן מדבר על כיתון, כיתון זה כמות, כיתון יין זה דבר שלא בריא, לא טוב בבוקר, אבל כיתון מים כן, מעט יין, לכאורה נוכל להסביר את דברי רש"י שהוא דיבר על מעט יין דווקא. על כל פנים, היום, בשונה מהעבר, ואני אסביר למה אני מתכוון בשונה מהעבר, בשנת תש"י, הרבי התוועד, ובהתוועדות, התוועדות של חי אלול, ובהתוועדות של חי אלול הרבי דיבר על אמריקאי שהוא נותן תגובות כאלה שהוא לא מכיר את התורה, לא מכיר את המצוות, ואיך היחס שלו לדברים החדשים שהוא שומע. אז בין השאר הרבי התבטא, כשמספרים לו שיש דברים שכתובים בתורה וצריך לנהוג על פיהם, אז הוא שואל, מתי ניתנה התורה? אז אומרים לו, יותר מ-3,300 שנה. אז הוא אומר, זה היסטוריה ישנה, זה לא רלוונטי. הוא אומר, נו, מה כתוב בתורה? אז בין הדוגמאות שנקט הרבי, מספרים לו שצריכים לאכול בבוקר פת שחרית כדי למנוע כמה מחלות. אז הוא מגיב, איזה סיפורים מספרים לי? בימינו אלו גילו דברים חדשים. ומה מספרים לי מהתורה שנכתבה לפני 3,300 שנה?
אז זה בתו שניוד היה. היום, כמו כל הרבה דברים, על כל פנים המדע המאחר, היום כבר מודה בזה. בספרי מדע מדברים הרבה, בספרי רפואה מדברים הרבה, שארוחת בוקר חשובה. היא שוברת את הצום של שנת הלילה, היא מעלה את רמת הסוכר, מביאה לבהירות שכלית במשך היום. בדיקות שעשו על תלמידי בית ספר יסודי גילו שילדים שאכלו ארוחת בוקר הצליחו בלימודים טוב יותר, ההתנהגות שלהם הייתה טובה יותר. מבוגרים שאוכלים ארוחת בוקר שומרים על רמת הסוכר כמו שצריך. אדם שלא אכל ארוחת בוקר קשה לו להיזכר בדברים, ופה זה, הם טוענים, זה לא רק היזכרות מיידית באותו יום. בכלל, אדם שלא מקפיד על פת שחרית, הזיכרון שלו בכלל חלש יותר. אז כל הדברים הללו נותנים לנו את את האינדיקציה הזאת שגם מבחינה מדעית יש לזה חשיבות, וחשיבות מרובה. והיום אותו אמריקאי כבר לא היה אומר את מה שאמר אז, כתוב בתורה לפני 3,300 שנה. אם אנחנו רוצים לרדת לפסים המעשיים, מהו הסדר של של הזמן? מתי אנחנו צריכים לאכול פת שחרית? מתי הוא הזמן של אכילת פת שחרית? אז הרבי הצמח צדק בפסקי דינים באורח חיים סימן פייטט כותב שהזמן של פת שחרית הוא אחרי התפילה, אבל הוא מיד מוסיף שאם הדוקטורים אומרים שצריך לאכול בבוקר מוקדם עוד לפני התפילה, תשמע למה שאומרים הרופאים. הרבי באגרות הקודש כמה פעמים מציין את הצמח צדק הזה הלכה למעשה, גם לאנשים כאלה שאמרו שקשה להם מבחינה בריאותית, אז הוא מורה להם את החצי השני של דברי הצמח צדק, תאכלו בבוקר מיד. האמת היא שבשיחות של הרבי הרייט בספר השיחות תשמ"ה אנחנו מוצאים את הסיפור על הרבנית רבקה, הכלה של הרבי הצמח צדק. שם מופיע הסיפור קצת שונה מאיך שהוא מופיע ביום יום, אבל עיקר הנקודה שהיא הייתה חולה עד שדוקטור אייבנטל, הוא מוזכר כמה פעמים בשיחות, שהיה רופא חשוב בויטבס, כבר התייאש ממנה. ואז הרבי הצמח צדק אמר לה שזה שהרופא התייאש, אין לו זכות להתייאש, מפני שניתנה לו רשות לרפות ולא אין לו זכות לייאש, זה לא קיבל רשות מהקדוש ברוך הוא. ואז הוא נתן לה הוראה לאכול מיד אחרי שהיא נוטלת ידיים בבוקר. כלומר, כשהיא שוכבת, נוטלת ידיים ליד המיטה, כמובן, אז היא כבר תאכל לחם. ככה הוא נתן לה לחם עם חמאה, זה היה התפריט שהוא נתן לה. אחרי זמן היא הפסיקה עם זה, והיא סיפרה לו שהיא במהירות מתפללת ורוצה הכל כדי לאכול אחרי התפילה, ואז הוא אמר לה את הפתגם המפורסם שיותר טוב לאכול בשביל להתפלל מאשר להתפלל בשביל לאכול. אבל שוב אנחנו רואים כאן את הנקודה הזאת שהחשיבות של הפת שחרית לחזק בן אדם. בעבר, ואולי כדאי היה לאמץ את זה גם היום, לפעמים האדם סובל מאיזושהי חולשה לא ברורה, הוא לא יודע ממה, הוא קצת חולה, הוא קצת לא מרגיש טוב, ובמקרים כאלו אנחנו הנטייה שלנו במקרים כאלו ללכת לרופא ולקחת עוד כדורים שבשלב המתקדם והרחוק יותר יחלישו את האדם יותר. מה שצריך היה לעשות לכאורה, וככה שמעתי רופאים חשובים בדור הקודם, הם היו אומרים שתכין לך סנדוויץ' ליד הנטילת ידיים של הבוקר. אם האדם אוכל מיד אחרי שהוא נוטל ידיים בבוקר, ואדרבה, הם היו רופאים אפילו דתיים והם נתנו הנחיה שתיטול את הידיים בבוקר גם באופן כזה שיתאים לסעודה, ומיד תכניס כמה ביסים לפה. יש לזה משמעות מאוד מאוד חזקה וחשובה לחיזוק של הגוף בכלל. אז אנחנו מסתמכים מה שאומרים הרופאים, אבל אנחנו, יש לנו איזה מקורות. זאת אומרת, אתה רואה שהצמח צדק גם כן הורה לקלה שלו ככה להתנהג. לפעמים זה עוזר, אולי הרבה פעמים זה עוזר, כדאי לחזור גם לתרופות הסבתא של פעם, יש לזה משמעות. עכשיו, הסדר הזה, אז מה אנחנו לומדים מהעניין? מהצמח צדק למדנו
שפת שחרית באורגינל, כמו שאומרים, היא אחרי התפילה. הסדר זה אחרי התפילה דווקא. האם זה צריך להיות פת דווקא, מלשונו של אדמור הזקן, של הגמרא, בכל המקומות מוזכר פת, פת שחרית. ויש לנו בסימן רשע עין דלת שאדמור הזקן מתייחס לפת, אז הוא כותב שעיקר הסעודה היא הלחם שעליו יחיה האדם, אז הוא מדבר על לחם. גם הצמח צדק, שהוא מדבר ברוחניות של העניין, פת שחרית, הוא גם כן מזכיר לחם כמה פעמים. ואף על פי כן אני חייב לומר לכם שכל האחרונים ניסו להקל עלינו בנושא. האש של אברהם מבוצ'אץ', התלמיד של רב לוי יצחק מברדיצ'וב, כתב שזה לא משנה מה תאכל, מצידו גם אם תשתה כוס קפה עם סוכר זה גם כן מחזק את הלב, זה גם טוב, כל מה שתאכל זה בסדר. אבל הוא, אפשר לומר, דעת יחיד. כל הפוסקים האחרים הזכירו דירוג של שני דברים. או שזה יהיה מזונות, ובשבילהם זה הכי מובחר, מזונות שמברכים עליהם, מזונות, ושזה יהיה מיני מאפה של מזונות דווקא, ולא דברים שהם מבושלים במזונות. וכנראה מה שעמד מאחוריהם, אם חז"ל אמרו פת, אז פת זה פת. פת הבא בכסנים, זה פת. האטריות או סופגניה זה לא פת הבא בכסנים, זה משהו אחר. והראיה שאם אתה תאכל פת הבא בכסנים בשיעור, כמו שכתוב בהלכה, ארבע ביצים ומעלה, ואם אתה שבע אז גם בספקות עוד קודם, אז אתה תצטרך ליטול ידיים ולברך ברכת המזון. זאת אומרת, זה פת. אז כיוון שכך, זה לכאורה המקום ראשון אחרי הלחם הגמור. אחרי זה, לפחות לאכול איזשהו פרי, איזשהו תבשיל שיש בו ממשות. ואחרי זה, מה שאמר האש של אברהם, שגם אם אתה שותה איזה משקה שגורם לך ליישוב הדעת, זה גם כן, יש לזה חשיבות. אז אם אני מסכם את הדברים, לחם זה מקום ראשון. יש הרבה מאוד, כולל הפרי מגדים, וכולל כף החיים, וכולל הרבה מאוד בגדולי וחשובי הפוסקים שאנחנו סומכים עליהם תמיד, כתבו שזה יכול להיות גם מיני מזונות, אבל מיני מזונות כאלה שהם פת, ואחרי זה תבשיל, ואחרי זה שתייה כלשהו לפי העניין, לפי מה שיש לך. כמה צריך לאכול? אז הפרי מגדים מעניק לנו את הידיעה, מספיק כביצה, לא כזית, כביצה. אז אם אכלת כביצה, זה טוב בשביל העניין הזה של פת שחרית. עד מתי צריך לאכול אותה? אחרי התפילה. אתם יודעים שאחרי התפילה זה מושג מאוד מאוד רחב. זה מאוד מאוד רחב, כל אחד והזמן שלו. אני משער שאם חז"ל אמרו, אם זאת אומרת, הצמח צדק הדגיש אחרי התפילה, אז הוא לא דיבר על הזמנים שלך בתפילה, הוא דיבר גם, יש פה עניין של מצד הבריאות, בשולחן ערוך כתוב בסימן קוף נון זין, שיש מאכל של תלמידי חכמים שזה בשש שעות, ומאכל כל אדם זה בארבע שעות. מה שנראה לכאורה זה שסוף זמן תפילה, סוף זמן תפילה, אתה צריך כבר לאכול, זאת אומרת, אם נגמר הזמן שחז"ל קבעו לתפילה, אתה צריך כבר לאכול. אז מבחינה בריאותית אנחנו צריכים לקחת בחשבון שיש חשיבות לזה שהאדם יאכל כל זמן ששייך שהוא עדיין יתפלל על פי ההלכה בלכתחילה. עכשיו, לא רק תפילה נכנסת. אמנם האדמור הזקן כותב שאחרי התפילה הוא כותב את הלשון, קודם שהלך לבית המדרש יאכל פת שחרית. אחרי התפילה, קודם שהלך לבית המדרש. כולם יודעים שיש תפילה זה בבית הכנסת, בית המדרש זה המקום איפה שלומדים. אז אחרי התפילה, קודם שהלך לבית המדרש. אבל בספר המאמרים הקצרים של אדמור הזקן, בעמוד תו קוב עין א', הוא כותב, תכף אחר התפילה, ילמוד משניות ושולחן ערוך, שהוא הלכה פסוקה. אנחנו יודעים בהגמרא במסכת ברכות שכשכתוב תכף זה מיד. כתוב תכף לסמיכה שחיטה, תכף לנטילה ברכה, זה צריך להיות די סמוך, אין הרבה זמן להתרחק. אז כיוון שכך, וגם משיחה של הרב בפרשת כוח בלקוטי שיחות בחלק ב', וזה גם בשיחה הלא מוגעת מופיע, משמע מהרבי שמיד אחרי התפילה טוב ללמוד משהו, לא לימוד ארוך ומעמיק, משהו, ואחר כך ללכת הביתה לאכול פת שחרית,
ואחר כך ללכת לבית המדרש. זה לכאורה הסדר. אבל יש תפילה ויש לימוד שאחרי תפילה, ויש לזה, יש לזה משמעות שנראה עוד מעט מהבחינה הרוחנית של הפת שחרית, אבל קודם כל גם מבחינת הסדר הנכון ככה צריך להיות. בשיחה של פרשת במדבר, קודם כל אנחנו, שאנחנו מתפללים לפעמים מאוחר בגלל שלומדים חסידות קודם, אז השאלה היא, האם המזונות שאנחנו אוכלים קודם התפילה יחשב לנו כפת שחרית? למה? מפני שהצמח צדק, והרבי מדגיש אותו, שפת שחרית של הש"ס זה פת שחרית כזאת שעושים אותה אחרי התפילה, לא פת שחרית שעושים אותה לפני התפילה. אז אנחנו יכולים לאכול מזונות לפני התפילה, ואחרי התפילה אנחנו אוכלים חביתה עם סלט, ולאו דווקא שאוכלים משהו שהוא מזונו. אבל לכאורה לעניין השמירה של שומרת פת שחרית, גם המזונות שתאכל לפני התפילה מועילים. רק שהרבי רצה להדגיש שהפת שחרית הזו שעליה דיברה הגמרא היא לא הפת שחרית שאחרי התפילה, אלא הפת שחרית שלפני התפילה. אבל מבחינת הרפואה, מה שזה עושה, גם מה שתאכל לפני התפילה יש לזה משמעות. אז ביום חול מי שאוכל מזונות לפני התפילה, כי הוא לומד חסידות קודם, הוא מתפלל קצת מאוחר, הוא צריך לקחת בחשבון שכביצה, אם הוא רוצה לצאת בזה פת שחרית, הוא צריך לאכול בשיעור של כביצה לפחות, כמו שאומר הפרי מגדים. עכשיו מצאתי במכתב ש האבא של הרבי, רב לוי, כותב לבן שלו הנחיות איך להתנהג. הוא כנראה שמע שהרבי עושה את העניות ולא שומר כל כך על פת שחרית, אז הוא מתבטא, אבל בכל זאת אנחנו מאוד מכבדים כל מילה שהוא כותב. אז הוא אומר, תאכל בכל יום ויום פת שחרית קודם התפילה. אז הוא ממש משתמש בביטוי, תאכל כל יום ויום פת שחרית קודם התפילה. הוא מתכוון להנהגה החסידית, לאכול מזונות לפני התפילה. כנראה שלזה הוא התכוון, הוא לא חשב שהרבי ייטול ידיים לפני התפילה. וגם כן זה שהוא קורא לה פת שחרית, והוא מדבר על משהו שלפני התפילה, זה מחזק את ההשערה שלי, שמבחינת החשיבות הרפואית, גם מה שתאכל לפני התפילה יש לזה את אותו משמעות, רק שזה יהיה, כמו שאמרתי קודם, כזאי. באחד מהמכתבים של הצמח צדק מצאתי ש... שהוא מתייחס למחלת הצהבת שאמרתי אותו קודם, ביידיש קוראים אותה גל זוכט, צהבת. אז הוא אומר, מה שכתבת לי שהוא חולה בחולה של גל זוכט, של צהבת, רחמנא ליצלן, נכון מאוד להיזהר בפת שחרית שמצלת מן החולאים התלויים במראה, והשם ברחמיו יסיר מהם כל חולי. אז אתה רואה שיש לזה את המשמעות המיוחדת למחלה הזו. עכשיו רק מילה או שתי נקודות אפילו בנוגע לצד הרוחני של הפת שחרית. יש לנו בשני מאמרים של הצמח צדק שהוא מתייחס מהי המחלה של המרה, מחלות שונות שהמרה יכולה לתת לאדם שפת שחרית מונעת. זה אומר שהמרה זה בחינת קליפת נוגה, וקליפת נוגה ממנה באים כל המחלות, זאת אומרת כל הדברים, כל הנפילות של האדם בשלוש קליפות הטמאות, זה מתחיל מתאוות היתר של קליפת נוגה. אז צריך מזה מאוד מאוד להיזהר. ומה מונע את זה? פת שחרית. מה זה פת שחרית? במאמר אחר הוא כותב, פת שחרית זה הלימוד שהאדם לומד תכף אחר התפילה, ובלשונו יש מעלה יתרה בלימוד של תכף אחר התפילה יותר מלימוד של כל היום. אני חושב שזה דבר שאנחנו יכולים בהחלט, אנחנו שואלים הרבה פעמים איזה החלטה טובה לעשות, לא ביקשתי שתלמד 5 דקות, אפילו לפעמים זה מאוד מאוד קשה, אבל משהו, אתה יכול לקרוא איזה פסוק מהחיטת או איזה קטע מהתניה או משהו שאתה צריך להספיק ללמוד אחרי התפילה. זה מחצת קורא לזה שזה פת שחרית ברוחניות, וזה מונע את המחלות הרוחניות למשך כל היום כולו. אז יש מקום להתחזק בזה. רק עוד מילה אחת של אלה שחובבי גימטריאות, אז ראיתי שמביאים בשם דורשי רשומות שתלמוד עולה בגימטריה 480, פת עולה בגימטריה 480, ושקלים עולה בגימטריה 480. ללמדך שמי שיוכל פת שחרית יהיה לו גם כוח ללמוד תלמוד, ויהיה לו גם כוח לעשות כסף, שקלים, שקלים חדשים. טוב, עכשיו רק הסיכום של מה שלמדנו עכשיו. אחרי התפילה, אחרי תפילת שחרית, הסדר הפשוט כמו שכתוב בשולחן ערוך בקוף נון ה,
אחרי תפילת שחרית ואחרי לימוד מועט, קודם שאדם הולך לבית המדרש, זה הזמן של פת שחרית. יוצאים ידי חובה לרוב הפוסקים גם במיני מזונות. טוב שהמיני מזונות לא יהיו תבשיל, אלא יהיו מיני מאפה שיש להם דין של פת. כדאי לאכול לפני סוף זמן התפילה, משום שעצמך צדק מדגיש שהעניין של העניין של פת שחרית הוא קודם, הוא לאחר התפילה. זאת אומרת שזה מיד בסמוך, על כל פנים גם אחרי זמן תפילה, אבל די סמוך אחריה. השיעור של פת שחרית זה כביצה, שזה 56-57 גרם. אלה שאוכלים קודם התפילה מזונות יוצאים בזה ידי חובה. אלה שחלילה חולים חלשים יכולים, כמו שאומר עצמך צדק והרבי מצטט אותו, לאכול מיד, אפילו בלי ברכות השחר, כן? שיהיה ברור, אדם חולה וחלש, מיד אחרי שהוא נוטל ידיים שחרית יכול לאכול משהו להכניס לפה, זה יכול לחזק אותו ולזרז את הריפוי המושלם שלו. כי ידוע שברפואה גם חיזוק שאר חלקי הגוף מאוד חשוב כדי לרפות את החולי. הפת שחרית מועילה לצעבת ולשאר החולאים של המרה. והנקודה האחרונה, שהבחינה של פת שחרית ברוחניות, זה חולי המרה, שזה חולי של קליפת נוגה, והתיקון שלו זה על ידי זה שלומדים משהו מיד אחרי התפילה.